שים את זה לרגלי החתן, שני ידיים, שים את זה כאן. לא כאן, שמה, לידו. לא ככה, הוא ישבור את הרגל, רגע. רגע, קח את הכיפה. כיפו, קח כיפו. אם ישכחך, ירושלים, תשכח, ימיני. גבירותיי, כולכם מוזמנים לשבת. עוד כמה דקות אנחנו נתחיל בערב שלנו. Дорогие гости, мы приглашаем всех присаживаться за праздничные столы.